ברוכה הבאה לסלון שלי. ברוכה נמצאת. איזה מפגש מרגש. כן. יש משהו שמאוד מסקרן אותי במה שאת עושה. אני כמי שלומדת מודעות כבר יותר מ-12 שנה, כשהבנתי שיש חוכמה מעבר לחיים עצמם, התחלתי לחקור את הנושא, למדתי הרבה תחומים, וכשפגשתי אותך, הרגשתי שאת מביאה משהו מאוד פרקטי. כך הרגשתי. האם זה נכון? מעניין. אז קודם כל אני אשתף מה אני מביאה. אני מורידה לאדמה קודי אור, ממש של סמלים בצורות, והסמלים האלה יש בהם, לכל סמל יש תודעה מסוימת, אנרגיה מסוימת, והאדם לומד לבנות את התודעה הזאת בתוך הגוף שלו, דרך התבוננות על התדר. כל הגופים עובדים. אז מה שאני מביאה לאדמה, זה כלי שיתמוך באנושות שאנחנו באדם, לנוע מעבר למה שהוא נמצא עכשיו. לנוע, להתרחב, להרחיב את התודעה לכמה הוא הרבה יותר מהדבר הזה, כמה כל מה שקורה מסביבו הרבה יותר, יש משהו הרבה יותר מהמציאות הזאת, ולהתחבר באמת להוויה האלוהית שאנחנו, לרב מימדיות, כדי לאפשר משהו חדש בעולם, במקום לשחזר עוד ועוד את העבר, לפתוח את הלב, לאפשר לעצמנו להיות במערכות יחסים יותר הרמוניות, עם הילדים שלנו, עם הגוף שלנו, עם בני זוג שלנו, עם היצירות שלנו, עם כסף, עם האדמה הזאת, עם החוקים האלה פה. והתדרים ממש תומכים, הם עוקפים את המיינד, הם מאפשרים לנו יותר היזכרות ופחות למידה. יותר כמו לעורר מתוכנו, ופחות לשנן או להבין, וזה בו זמנית יחד, זה כמו עולה מתוכנו ומתארגן עם המיינד, המיינד מבין את זה. אז אני יודעת על הפרקטיות, כי יש אנשים שמאוד מתוסכלים, בעיקר בתחילת הלמידה עם התדרים, כי הם מבקשים פרקטי, והתדר יגיד להם רק, כמו כל הזמן המרחב יבקש מהם, רק תנשמו, אתם לא צריכים לדעת זה, זה מחר מחרתיים, תתחילו להרגיש ככה, תתחילו אולי להרגיש ככה, ואז מתוך התחושות המשתנות, תהיה מודעות חדשה, הבנה מסוימת, זה לא מה אני צריך לעשות, זה לא יהיה שם. יש משפט שאני מאוד מתחברת אליו, שאומר שהיקום, העולם, מתגמל אותנו על התפתחות ולא על תוצאות. אז אולי כשאני אומרת פרקטי, אז אני מתכוונת לתוצאות, אבל בעצם פרקטי מבחינתי זה פיור התפתחות. התפתחות. זאת אומרת, בעצם את אומרת שעם קודי האור האלה אפשר להגיע להתפתחות. זאת המטרה, נכון? כן, הם יניעו תנועה. הם יניעו תנועה, ותנועה תמיד זו התפתחות. תמיד זה התפתחות. הדבר הראשון שהם יניעו זה את ההסכמה או את החוויה של ההרפאיה. את המנגנון השליטה שלנו, הרצון השליטה, הם ירפו ויאפשרו לבריאה, לנו להיזכר שהבריאה בעדנו, ואנחנו לא צריכים להתאמץ. כן. אנחנו לא צריכים לעזור לאלוהים, רק לתת לו מקום להיות, זה ייצור מרווחים בינינו לבין דברים שאנחנו מזוהים איתן, שמנהלים אותנו. וואו, אני כל כך אוהבת את המילה מרווח. תספרי לי את זה קצת. על המרווחים? כן. אני מלמדת מרווח הזמן, מרווח... כן, כמו, ככל שאנחנו מזוהים קודם כל עם הגוף הזה, אנחנו אומרים, זה אני. זה גם היבט אחד בי, אבל זה לא אני. אני מביטה
איזה סוג של הוויה שעדה לשחקנית הזאת שאני קוראת לה מיכל, היא מופלאה, והיא מופלאה בכל מה שהיא משחקת, בכל התנועות היא בחרה להתנסות במגרש המשחקים האלה במלא תרחישים, אז ככל שאני לא מזוהה איתה, אז אני גם לא מזוהה עם מצבים, אז התגובתיות שלי היא לא התגובתיות האימפולסית, ואז נוצר מרווח ביני לבין התרחיש, ביני לבין האדם, ביני לבין, והמרווחים האלה מאפשרים, א', לאלוהים להיכנס, אני קוראת לזה, לאהבה ולבהירות חדשה. זה לא באמת, זה רק נועד לתמוך במשהו, זה לא באמת. אז המרווחים האלה מאוד משמעותיים, כחלק מתהליך ההתעלות שלנו, ההתעוררות. אנחנו לאט לאט לומדים, בהתחלה אנחנו כמו עדים למרווח, אבל לאט לאט אנחנו מבינים שיש לנו נוכחות בתוך המרווח. המרווח הזה שאנחנו קוראים לו ריק ואין בו שום דבר, יש פה נוכחות. וזה מצחיק, אנחנו מתחילים להפוך את המרווח למרחב. כמו יותר ויותר מתקצרים המקטעים, וכמו המרווח שהוא היה כזה בין לבין, הופך להיות המרחב שעליו נעים כל התנודתיות. ואנחנו בעצם במרחב הזה, זה בעצם הגרסה יותר גבוהה שלנו? לזה את מתכוונת? זה מאפשר לגרסה יותר גבוהה להיות, כי המרחב הזה הוא הרגע הזה, הוא ההווה. כשאנחנו באימפולסים האלה, ואנחנו מגיבים מתוך הישרדות, מתוך כעס, אנחנו בעבר, אנחנו בעצם משחזרים זיכרונות שלנו, של הנשמה. ככל שיש יותר מרווח, יש יותר את הרגע הזה, עכשיו אנחנו לא קוראים לו הרגע הזה, כי אנחנו אומרים, אז אין שם שום דבר, זה סתמי, כי הרגע הזה אין בו כלום, הוא ריק. עכשיו זה מתחבר לי מאוד לדברים שלמדתי בכל מיני מקומות, שאתה בא עם דף ריק, ובעצם כל מה שאתה מייצר, זה מה שבונה את הדף הזה. וזה מאוד יפה איך שאת מסבירה את זה, אני מאוד מתחברת לזה. ואנשים שבעצם מבינים שיש משהו מעבר, מבינים שאנחנו חיים בסטייט אוף מיינד מסוים, ואנחנו מונעים בעצם מזיכרונות העבר, ממפת העולם שגיבשנו מגיל 0 עד 8 שבנה אותנו, ולא סתם, כי אנחנו באנו לעשות בעצם איזושהי התפתחות אל מול כל הדברים האלה שאנחנו חווים. ובעצם מה שאת מביאה זה איזושהי רמה של התפתחות, להביא אותנו יותר לכאן ועכשיו, לנוכחות הזאת, ולא לזיכרונות שלנו, ובעצם לראות שאנחנו יכולים להסתכל מעל הדבר הזה, מעל האתגרים שלנו, ולראות את זה בזווית ראייה אחרת, ככה שברגע שאנחנו נסתכל על זה בצורה אחרת, גם התוצאה תשתנה. התוצאה של הדבר הזה תשתנה. לגמרי, וככל שיש יותר נוכחות ברגע הזה, אז הדבר שזה ישפיע עלינו, יש יותר הודיה. אוקיי? אנחנו מרגישים שאנחנו יותר מבורכים. אנחנו מתחילים לראות את היופי בכל דבר, ואנחנו מתעוררים שבעצם החיים האלה, זה הגן עדן. כן. אנחנו לא מחפשים שום דבר, אנחנו רק כל הזמן עם המיינד הזה שמחזיר אותנו ומפחין, כי אנחנו חשבנו שאנחנו מובחנים, ככל שאנחנו יותר במרווח, אנחנו מבינים שהכל היבטים שמשחקים בתוך מרחב אלוהי. אז התנועה הזאת שאני מניעה, וקודי האור הם חלק מהכלי, שמאפשר לנו גם לשחרר את המיינד, וגם להכיר רגשות או מנהדים או רטט של האור, ועוד ועוד ועוד. יש עוד תדרים גם שבונים רכיבים חדשים בתוך הגוף הפיזי, קוראת לזה זה למתקדמים. ממש זן חדש שנמצא ביקום אחר, שזה גם אנחנו, זה היבטים שלנו, זה היבטים של האלוהי שאנחנו. זה נורא מעניין אותי, תספרי לי על זה אחר כך. אחר כך. אחר כך? לא עכשיו?
לא, את אמרת אחר כך, אז אמרתי אחר כך. כן, זה אין אחר אחר כך. כשאנחנו בהווה, אז זה אחר כך מגיע. ואז העתיד מגיע. העתיד הנאור יותר. אנחנו בו זמנית שנמצאים כאן, מתקיים מרחב מסוים, שיש בו אינטליגנציה יותר מפותחת. היבטים אלוהים, אנחנו בתוך זן אחר. החלק הנשמתי שלי הוא גם פה, הוא גם בכל מיני היבטים, והוא גם שם. זה לא משהו שונה מאיתנו. זה אחד מההבנות הכי משמעותיות, שהעולם החיצון הוא לא משהו ששונה מאיתנו, זה היבט שבנו. כשאנחנו מתחילים לראות את האחדות ולהבין אותה, אנחנו מבינים שאין חיצון. אין משהו מחוץ לנו. הוא רק קרוב או רחוק, כי התודעה עדיין לא נפתחה. כשהתודעה נפתחת למשהו, אז זה הכל כאן. והזן המפותח יותר, הוא לא מתנסה בדואליות, הוא לא מתנסה בנפרדות, הוא לא מתנסה בכל התרחישים האלה של עמים, דתות, הוא לא מתנסה בדבר הזה. מפותח יותר, הוא בעצם שומר בתוכו את האיכויות של גופי האור שאנחנו, איך מניעים חלקיקים בכוח המחשבה או במגע, איך משדרים אור, איך מתקשרים עם אור, עם גלי אור. עם אור ואיך מתקשרים בינינו לבין עצמנו? כן, איך אני מתקשר, איך ישות אחת חיה ונושמת, זאת אומרת, איך מישהו אחד חושב משהו ואופ, כל המרחב, כי יש שם את האחדות הזאת. ויש את המחשבה מייצרת מציאות. כן, אבל זה לא כמו שאנחנו חושבים, מחשבה מייצרת מציאות, זה לא במובן שלנו הסגור בתוך העולם הזה, שבוא נשנן את המחשבה, היא תיצור מציאות, זה לא זה, זה חלקיק של רגע. ככל שאנחנו בדחיסות פחות, אז הדברים קורים ברגע. גם הזן הזה, מה שמניע אותו זה לא ליצור מציאות בחלקיק רגע, זה משהו, הוא נמצא שם כל הזמן. אז המימד הזה מבקש לתקשר איתנו, הוא תמיד תקשר איתנו, ככל שאנחנו נפתחים יותר ויותר, נשמות יכולות להרגיש את זה, להבין את זה, לגדול את זה, לא לפחד מזה, לא. והכוכב הזה מבקש, נקרא לתמיכה בכדור הזה שלנו החסר התפתחות, שחסר התפתחות זה נע עדיין בדואליות, במאבקים, בשכחה שהכדור הזה הוא של כולם, אף אחד לא בעל של איזה אדמה, או איזה, אנחנו זמניים פה ושום דבר לא שייך, זה רק ניתן לנו כדי שנשמח, נגדל, נתפתח ונזכר באלוהים. ואיפשהו סתינו שם בדרך, בשכחה הזאת, בהזדהות עם הדבר הזה, בשכחה שאלוהים זה הרבה יותר מדת ולא שייך למשהו, זה בכל אחד מאיתנו. וכדי שהכדור הזה לא ייכחד שוב, כמו שהוא כבר יצר לעצמו את התנועות האלה, יצטמק ויעלם, והוא מאוד משמעותי לגלקסיות אחרות, כי יש כאן טבע, שמקומות אחרים דוגמים את הטבע ומפרים אותו במקומות אחרים, אז הכדור הזה, הכוכב הזה, נקרא ועוד כוכבים, גלקסיות לתמוך בכדור הזה כדי שהוא לא ייכחד, כי הוא מאוד משמעותי, יש בו הרבה מים פה, יש הרבה ירוק, זה גן עדן, זה גן עדן, הכדור הזה גן עדן. גם אומרים שיש פה הרבה רגש שאין במקומות אחרים. בגלל המים. בגלל המים, נכון. אוקיי, אנחנו בעצם האנשים, היצור האנושי שחי פה, מתאים את עצמו לבית, כי הוא צריך לתקשר איתו, להיות בנוי לו, אוקיי? לא משנה שלא לימדו אותנו איך משחקים עם מים, איך עובדים, אנחנו לומדים בגילאים האלה שלנו, או בכלל הדור החדש, איך לדבר רגש, איך לאפשר למילים להיות, איך לא לפחד ממים, לא לפחד מבכי, לא לימדו אותנו את זה. בקשנו לזכור את זה ולעורר את זה פה, ללמוד את זה, זה הבית ספר הזה, למים. והישויות האלה, הכוכב הזה, מתחיל לתקשר, והוא רוצה, הוא תומך בהתפתחות הזאת, ובעצם אנחנו מתחילים להתמזג איתו, אנחנו מתחילים ליצור הפריה, אוקיי? הרכיבים הביולוגיים שלו, של הגוף שלו, מתבקשים להתמזג עם הרכיבים של האדם, ממש
כדי לא ננוע עוד פעם מתוך המערכת הביולוגית ההישרדותית שלנו, גזע המוח, ההישרדות, אנחנו ממש חלק מהתדרים פה תומכים בבנייה של רכיבים פיזיים בגוף שהם לא יהיו. מרתק. אז הקודים האלה הם כל כך, הם יש ויש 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 ויש. הם דבר ראשון יפתחו את הלב, חמלה, דבר שיתחילו ליצור תנועה, הזדככות ממש, הרבה אנשים שמתחילים להניע את התדרים אומרים, אני כל היום בוכה. כמו יש תנועה של הזדככות. הזדככות, מים מתחלפים, עולם הרגש עולה, כדי לנוע, לזוז ממקום מסוים, כל עוד אין מים, אין תנועה, אנחנו לא זזים. אז הקודים האלה ניתנו בדרכי, ואני בהודעה ענקית, ב-2012 ככה התעוררות באמצע הלילה מחלום, או אפילו לא חלום, כמו איזה קול בתוכי, קומי, תתעוררי, תזכרי מי את, תזכרי מה באת לעשות כאן, משהו כמו הרגשתי שגייסו אותי, וככה כל השנים עד עכשיו, בשנים הראשונות במיוחד, הרבה תדרים ירדו, אני ציירתי אותם, למדתי אותם, יצאתי מתוך החיים הקודמים שלי, מתוך מיכל אימא, אישה ובת של, ממש כמו עברתי גלגול, עברתי למקום בטבע בצפון, הייתי בצפון אבל עברתי לכפר תבור, קוראת לזה, גרתי 8 שנים על ההר, אמנם גרתי למרגלות ההר, אבל הייתי שם בכנסייה, בקודקוד, הכנסייה שהיה כזה מרגש להיכנס בפעם הראשונה ולראות פסיפס, כנסיית ההשתנות היא נקראת. פסיפס ענק בכניסה של משה רבנו עם לוחות הברית, אליהו הנביא עם הקלף, וישו ככה מעל שלושתם, השילוש המקודש. שם ממש התרחבתי למעבר לדתות, ויחד עם זאת התרחבתי למהות היהודיה שאני, ויחד עם זה, זה כל כך יפה לראות את זה. התבודדות, ממש שנים של התבודדות, כתיבה של ספרים עבי כרס, עבודה על התדרים, עבודה על ההזדככות שלי, של העיבור שלי עם מישהו נוספת, ממש בחודשים האחרונים בקע לו ספר נוסף, שהוא הבייבי החדש, ספר תחייה. הפעם הוא יצא בפורמט דיגיטלי, כדי לאפשר לישות הזאת שכותבת בספר, שמשמיעה את הקול שלה בספר, לעורר ממש במהירות, או ישר לתוך הגופים שלנו, כי באמת כבר אין לנו זמן ללמוד, זה כמו להתעורר, להרגיש, לחוות, להרגיש את הרקת, לתת לגופים כבר פחות לאינטלקט, יותר להסכים שיגע בנו. אז הפורמט הדיגיטלי בא מתוך קריאה להנגיש קבצי שמע של ההקראה של הספר לאנשים, שאפשרי גם לקרוא, וגם בסוף פרק ללחוץ פליי ולהרפות, לשמוע ולרדת את המורגש, הפעימות של הלב, העונג, הגלים, כמו אנשים מסיימים את ההקשבה, ואומרים, יש לי רטט, אני מרגיש רטט בתוכי שאני נע איתו כמה שעות. והרטט הזה זה ההיזכרות בגוף האור שאנחנו בקריסטל, שהוא בעצם מאפשר את ההתמרה. ועוד ועוד בהירות, ועוד גילויים בספר, ועוד כל פרק הוא גם נושא את הקוד, קוד מסוים. מה זה למשל קוד? פשוט ציור. אהבה זה קוד? אני לא יודעת לשים את זה ככה במילים. אוקיי, זה קודי אור בעצם. כן, למשל, זה שיעור בוט, וזה אחד מהקודים, הוא נקרא אחדות. כן. אין עליו כמובן את המלל, אבל פשוט ההתמזגות, אנשים מתבקשים לבנות
את התודעה הזאת כצורה בתוכם, גם אנחנו צורה, גם הגוף הזה הוא צורה, צורה שמעשה תודעה מסוימת, אנושית, יש טכניקה מסוימת, מאוד פשוטה, של להביט על התדר, לעצום עיניים, לראות אותו בעיני רוחנו, ואז אנחנו מתחילים להרגיש שזו תנועה מסוימת, כמו מתחיל להתארגן בתוך הגוף, אנחנו מתחילים להיות עדים לתנועה מסוימת, לתחושה, בהתחלה לבוא גל אנרגטי מסוים, ואז אנחנו נתחיל לראות את התנועה בתוך התדר, ואז נתחיל להרגיש את זה באיזה מקום מסוים בגוף, בדרך כלל התדר ילך למקום שיש בו קונפליקט רגשי, שמתבטא בקונפליקט פיזי, אז איפה שיש לנו חולי במרכאות, קריאה לריפוי, הוא ילך לשם כדי לבנות. אני מלמדת שבעצם הקונפליקטים הפיזיים והרגשיים הם הגומה האנושית, שהיא ההזדמנות ששם יישב התדר ויבנה את עצמו, כמו הוא צריך את האנושי, הוא צריך כמו האלוהי, העליון, צריך את הגומה האדמתית כדי שהוא ייכנס אליה, וזו הזדמנות, כאב וצער, כל הרגשות האלה הם הזדמנות, יאללה, איפה זה בגוף, בוא נוריד את התדר לשם, והוא מתחיל ליצור הפריה משותפת, אין לנו אפשרות להתערב בהפריה הזאת אלוהית, וטוב שכך, אבל החלק שלנו בשותפות היא העדות, אנחנו מרגישים, אנחנו אומרים מה אנחנו מרגישים, אנחנו יודעים ונותנים לאור לעשות את דברו, הרבה מהאנשים מתקשים לתת למשהו לנוע, והם לא יבינו או הם לא יתערבו. אז כל ההפעלה עם התדרים, הדבר הראשון שמאפשרת זה שחרור שליטה. וההבנה שלא צריך לעזור לאור לעשות את העבודה שלו, לא צריך לעזור לאנרגיה. אנחנו רק מתבקשים להיות עדים שקטים וחווים, אבל לא להחליט מה החוויה הזאת, טובה, לא טובה, פשוט נע. וזה תהליך של התמסרות, אני ככה עוברת עם אנשים דרך בתוך התנועות האלה, בפעימות למידה, פעימה ראשונה, פעימה שנייה, יש פעימה שמינית שנעים כבר 2 במסלול, ויש גם מסלולים קצרים של היכרות איתי, עם התדרים בנושאים מסוימים, למשל יש מסלול אהבה עצמית, שאני מניעה 21 יום, ככה אנחנו מתחילים את הבוקר עם 10 דקות, 7 דקות, 12 דקות, סרטון, שידור, שבו אני מעבירה גם איזו נוכחות מסוימת שמבקשת איזה ריפוי לילדה, בדרך כלל הפנימית אהבה עצמית, אנחנו מתחילים משם, וכל יום נושא תדר מסוים, שאנחנו על הדרך מטמיעים ועובדים איתו, וזה מאפשר טרנספורמציה, זה מאפשר באמת לדברים לנוע, בעולם המאוד מאוד דחוס האדמתי הזה. אז המסלול הזה, יש מסלול מלכות, שאני ממש גאה להניע בתקופה הזאת בכלל את התודעה הזאת, להעיר הרבה נשים למלכה שהן, זה מאוד משמעותי, דיברנו על זה כמה זה משמעותי לאדמה בזמן הזה, להביא הנהגה נקבית, להביא את התדר הנקבי הגבוה. אני שומעת את זה מכמה מקומות, למה זה כל כך חשוב? כי האנרגיה הזכרית שלא התפתחה להבין שהיא לא יחידה, שהיא גם וגם, יצרה המון דומיננטיות, והדומיננטיות הזאת היא שליטה, היא אגו, היא שליטה, היא לכבוש, שזה מקסים, כי במקור האנרגיה הזכרית יש לה יעד, סוללת כיוון והיא הולכת שם, אבל ביחד עם האנרגיה הנקבית, אז יש חמלה, יש הכרה, יש מרחב של שותפות, וכשהאנרגיה הזאת הייתה מאוד מאוד לאורך זמן, אנרגיה זכרית, כי אנשים התנסו בלהיות זן חלש יותר, אוקיי? או רחם עבור ההולדה של העולם, רחם עבור ההולדה של הגבר, הם הבית. בשנים האחרונות, עשורים כבר, יש התעוררות של העוצמה הנשית, שאני גם צריך להיזהר ממנה, כי איפשהו היא הופכת להפחיד את הזכרי, זה לא המטרה.
כל אחד מאיתנו מתבקש להיזכר בגם וגם שבתוכו, ולכן האנרגיה הזכרית שנמצאת היום בתוך השלטון לא מקדמת שום דבר, היא רק הולכת בלופים, אין חדש שם, אין חדש. זה נשמע שאת כל כך יודעת, אני לא יודעת, אני מרגישה שאת ממש